אוקיי, קודם כל, השנתיים האלה אחרי שפיני עזב, הגענו לפיינל פור בשנה הראשונה שלי בתור מאמן. בשנה השנייה פספסנו על הודות של סל אחד, אבל בגלל מה שאנחנו הרבה מהשנים האלה התקבל מבחינה תקשורתית בפן אחר לגמרי. זה לא קל לעבור אחרי הצלחה מסחרית כמו שהייתה לנו במכבי בשנים שהייתי עם פני לפני שהוא פרש בפעם הראשונה. אבל אני חייב פה לחזור עוד להתחלת הדרך ולתת לו המון קרדיט על העובדה שהוא נתן לי כל כך הרבה מרווחים, כל כך הרבה ספייס וכל כך הרבה אפשרויות לבוא לידי ביטוי בכל מה שקשור לבניית הקבוצה ול לאימון של הקבוצה ביום יום, יום, אני לא מדבר על המשחקים עצמם, שאני תמיד הרגשתי על תוך המערכת ככלי מרכזי מאוד. אני נותן לו את כל הקרדיט על העובדה הזאת, והוא היה חכם מאוד. הוא קיבל ממני, אני לא מאמין ב-150% אגב, הוא קיבל ממני 100% עבודה והשקעה ונאמנות, כי אני הייתי happy and having fun בתפקיד שהוא נתן לי בתוך המערכת. מנהל טוב. היה מנהל יוצא מן הכלל, יוצא מן הכלל במובנים האלה, אין ספק. עכשיו, שקרה מה שקרה, כפי שציינת, והם החליטו להחזיר אותו, לי היה חוזה לשנה הזאת, חוזה די גדול, ומכבי, כי מערכת חכמה, גם הודיעו לי בשלב מאוד מאוד מאוחר שהשינוי הזה הולך להתבצע. כך שהקבוצות הגדולות האחרות שאני יכולתי ללכת עליהן כבר לא היו. ניהול טוב. אוקיי? Okay? יש לנו כמה מנהלים חכמים וטובים. אבל החוזה נשאר. החוזה נשאר, זה אמור לי, תשמע, יש לך את החוזה, אנחנו מאוד רוצים אותך. פני, עוד פעם, שיט יד, מאוד רוצה שתישאר פה איתי. הייתי קצת תקוע בין הפטיש לסדן, אם אומרים ככה, כן? לא במפתעה הזאת, אבל אומרים ככה, כן? יש כמה כאלה פה גם שיש להם בעיות עם מפתעה, אז אני מקווה שאתם איתי. בסדר? והייתי צריך להחליט. בסך הכל, להישאר בישראל, להישאר מהמשפחה, חוזה נפלא, מקום שאני מרגיש בכל זאת מורח וחלק מרכזי בו, או האגו שאומר, הנה, אתה תהפוך להיות עוזר מאמן עוד פעם. ואני החלטתי שאני רוצה להיות חלק מהדרך, מכל הסיבות האלה, ובסופו של דבר לקחנו אליפות אירופה בתל אביב, וזה רק עזר לי להקפיץ את הקריירה שלי קדימה, אז הייתה החלטה טובה, אבל לא קלה. לא קלה בכלל. האגו לפעמים הוא יושב לך על הכתף והוא לא המהלך בהכרח. כן, מה? נכון, נכון. הצידה לצורך עלייה, נכון, נכון. ואגב, זה good lesson לשחקנים גם. שאני אומר להם, תסלח, אני אקח רק עוד דקה. איך אתה לוקח קבוצה של אנשים שהם כולם סטארים? אתה מביא ארבעה כלכלנים ל-work group שלך החדש. אתה מנסה לייצר משהו מיוחד. אבל כל אחד רוצה להיות הסטאר. כל אחד רוצה שהשיטה שלו, הפילוסופיה שלו, היא תהיה זו שהחברה תאמץ. ואתה כמנהיג, כלידר, אתה צריך להראות לכולם שאם הכלל יצליח, כל אחד באופן אישי בסוף של דבר יעלה למעלה. ויש לנו בעיה עם זה בכלל בישראל, כי כולם חוכמולוגים וכולם רוצים להיות באופן מהיר מאוד ביותר, להיות בטופ. אבל אני אומר לשחקנים שלי, וזה מוכיח את עצמו פעם אחרי פעם, אני גם משלם על זה בסוף של דבר, שאם אנחנו מצליחים, כולכם תקבלו תהילה, כולכם תקבלו חוזים יותר טובים,
רק הבעיה שבדרך כלל זה במקום אחר. ואני מאבד אותם.